יש כזה דבר שנקרא שנת שבתון. מה זה שנת שבתון? שש שנים תזרע שדך ושש שנים תזמור כרמך, ובשנה השביעית שבת, תודה רבה. ובשנה השביעית שבת שבתון לשם, יהיה לארץ. שבת לשם. שדך לא תזרע וכרמך לא תזמור. נתבונן קצת במצווה הזאת, שבעזרת השם בשנה הבאה זה שנת שביעית. אז זה נקרא שבת, שנה שהיא שבת לשם. מה זה אומר? הלכה למעשה, מה זה אומר שנת שבתון, שבת לשם? התורה מצווה, מצווה עלינו, אדם יש לו שדה, כרמים, תבואות וכן הלאה, אז כמובן אדם כל השנים הוא עובד על זה, דואג לזה, מטפח את זה. כשמגיעה השנה השביעית התורה אומרת כמה הלכות שקשורות לעבודת האדמה. דבר ראשון, לא עובדים בשדה, אין עבודות בשדה. מה יהיה? מה יהיה עם כל התבואה? מה יהיה עם הפירות, הירקות? מה יהיה עם זה? הקדוש ברוך הוא אומר, זה עליי. זה עליי, אל תדאגו. בשנה השביעית אוכלו מה שהיה בשנה השישית. מה נאכל בשנה השמינית? כי בדרך כלל אוכלים את התבואה והפירות שנה אחרי הגיל שעובדים. אומרת התורה, וציוויתי את ברכתי בשנה השישית לשנה השביעית ולשנה השמינית. אז אוכלים שלוש שנים, יש מצבים שנתיים או שלוש שנים, הקדוש ברוך הוא אומר, אל תדאגו, אני אתן לכם. אבל לחקלאי, לבעל השדה, אסור לעבוד בשדה. זה דבר אחד. באופן יחסי, זה עוד דבר קל. זה עוד באופן יחסי דבר קל. מה ההלכה היותר קשה בהלכות שביעית? אומרת התורה, השביעית תשמתנה. מה הכוונה השביעית תשמתנה? השדה שלך, כתוב בטאבו שאתה הבעלים של זה, הכל יש שם גדרות, שומרים, שערים, הכל זה שלך. מי יתקרב לפה? יש לך מגדלי שמירה, יש לך כלבים ששומרים, אף אחד לא בא לשדה שלך. בשנה השביעית, התורה מצווה עלינו, מצווה על בעל השדה, אתה פותח את השערים, ואתה כותב על מעל השער, אפקר, וכל מי שרוצה, כמוך בדיוק, יכול לבוא ולכתוף. כמה מותר לכתוף לכל אדם? כדי סעודה. מותר... הכל בן אדם יכול להיכנס לשדה, יבואו 100 איש, ויכולים לבוא לקחת מהשדה שלך, כמספיק לסעודה שלהם באותו היום. כמה מותר לקחת לבעל השדה? בדיוק כמו לכל אחד. רק כדי סעודה באותו היום. אתה מפקיר את הכל, אתה מפקיר את כל השדה, שנה שלמה, אין לך שום זכות של בעלות על השדה הזה. השדה הזה במשך שנה שלמה זה הפקר לכל. אומרים חז"ל, מכאן למדו דין של הפקר. מה זה דין של הפקר? זה המקור, מכאן לומדים את זה. אדם יש לו רכוש, אדם יש לו מטלטלים או קרקעות, יכול האדם, יש לו רשות, התורה מגלה לנו, יש לאדם רשות לעמוד ולהפקיר את זה. כל מי שרוצה יכול לבוא ולקחת את זה. זה המקור, מכאן לומדים. אז למדנו דין שנקרא הפקר, שבשנה השביעית הקדוש ברוך הוא מצווה עלינו, תפקירו את השדות שלכם, אין לכם שום זכות, אין לכם שום בעלות על השדות הזאת. אתם, שמותר לכם לעשות בשדה הזה, מה שלכל אדם מותר. אם קצת נתבונן בדבר, זה אחת המצוות הכי קשות לקיים. מדוע? כשאדם יש לו רכוש, אדם יש לו, גם אם זה רכוש בנב ענד, זה מה שנקרא מטלטלים, או אם יש אדם יש לו רכוש בקרקעות, טבע האדם להרגיש התקשרות והתחברות עם הרכוש שלו. זה הבעלות. הבעלות זה בעצם איזה סוג מסוים של התחברות והתקשרות עם מה ששייך לאדם. בוא נראה, אדם שיש לו דבר שהוא אוהב, בוא נראה שמישהו יעז להתקרב לדבר הזה. בארץ זה גם קיים, אבל פחות. בארצות הברית זה ידוע. לבן אדם, בארצות הברית יש אישה, בית וכלב ומכונית. עכשיו, תמיד יש ספק מה הדבר הראשון. אצל הרבה אמריקאים הדבר הראשון זה המכונית. המכונית זה נקרא כזה, זה מין פסגה כזאת של חלומות. עכשיו, מישהו שיבוא, זה פעם דיברתי עם איזה יהודי שגר בארצות הברית, הוא אמר, אני מוכן לתת, באמת הוא האיש חסד, הוא באמת איש חסד, הוא תורם הרבה כספים, ונותן, הוא אומר, אבל אני רוצה לראות מישהו שיבוא ולהתקרב למכונית שלי. הוא לא ייתן לבן אדם לעשות סיבוב במכונית שלו. זה למה? מה הסיבה? הסיבה היא הבעלות. אדם מרגיש שהדבר הזה שייך לו,
בנפש האדם, האדם מתקשר עם החפצים שלו, עם הציוד שלו, עם הקרקעות שלו, עם הריחוש שלו, באופן כזה שקשה לו מאוד מאוד להיפרד מזה. זה חיבור נפשי מאוד חזק. מה התורה באה ומצווה לנו? התורה אומרת לנו דבר שהוא הפך גדול מאוד של טבע האדם. של טבע האדם. אם אדם רגיל מתקשר עם הריחוש שלו, כל שכן חקלאי מתקשר עם הריחוש שלו. סיפר לי פעם ידיד שלי שהוא חזר בתשובה, אבל הוא היה חקלאי הרבה שנים. אמר, אתה יודע מה זה קרקע? אתה יודע מה הקשר בין חקלאי לקרקע שלו? חקלאי נמצא בהרבה תקופות של השנה בין 12 ל-18 שעות בשדה. כי השדה דורש את זה. השדה דורש את הטיפול, הטיפול מאוד אינטנסיבי. אז החקלאי מרגיש כזה התחברות עם הקרקע. באה התורה ואומרת לנו, מצווה עלינו, מצווה מאוד מאוד קשה. אתה שש שנים תזרע שדך ותזמור כרמך, התחברות מאוד גדולה, תוותר על הכל. זה לא שלך. קח את הרכוש שאתה הכי קרוב אליך, משם הפרנסה שלך, משם ההתחברות הנפשית שלך, תוותר על זה, זה הפקר לכל. זה לעשות פעולה שהיא מאוד מאוד הפך טבע האדם. ועל זה חז"ל אומרים, מכאן לומדים בכלל את דיני הפקר, שאדם יכול להפקיר את הרכוש שלו. אומר רבי נתן, בליקוטי הלכות, כל מצווה של התורה יש לה שורש רוחני. יש לה איזשהו תיקון בנפש רוח נשמה של האדם. ולכן המצוות זה לא איזשהו פעולה, איזו פעולה חיצונית כלשהי. תעשה את זה, הקדוש ברוך אומר, אתה תקבל שכר. זה לא כך. אלא עצם המצווה פועלת בתוך נפש האדם איזשהו תיקון מאוד גדול. אומר רבי נתן, מה השורש של מצוות שביעית? מה זה פועל בנפש? אומר רבי נתן, במצוות שביעית אדם חוזר לשורש שלו כפי שהיה לפני בריאת העולם. יש פה בחינה, אבל לא בשלמות, אבל יש פה בחינה שאדם מקבל הערה מהשורש שלו שהיה לפני בריאת העולם. ואת הנקודה הזאת אנחנו קצת צריכים להבין. מה הכוונה שאדם מקבל הערה מהשורש שלו לפני בריאת העולם? מה זה בכלל אומר הדבר הזה? איזה שורש היה לנו לפני בריאת העולם? מה המושגים האלה בכלל באים ללמד אותנו? יש, כמו שיש הפקר של רכוש, יש כזה דבר תיקון שנקרא הפקר ברוחניות. להפקיר, שהאדם יפקיר את עצמו ברוחניות, אומר רבי נתן, וזה השורש של מצוות השמיטה. עכשיו קצת נסביר את הנקודה הזאת. מה זה המושג הזה? הפקר ברוחניות. אומר אחד מגדולי תלמידי רבנו הארי הקדוש, הרשש, הוא מסביר יסוד בתיקון העולם. הוא אומר שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, מבריאת העולם, מחטא אדם הראשון עד הגאולה, כל הזמן אנחנו בעצם מתקנים, אנחנו מתקרבים, כל שנה אנחנו מתקרבים לתיקון. מסביר הרשש שכל שבע שנים יש מהלך של תיקון, שעכשיו זה מדרגה אחת שאנחנו מתקנים בשבע שנים, וזה מסתיים בשנת שמיטה. שנת שמיטה היא המעבר לעולם רוחני חדש, למדרגה רוחנית חדשה. וכך זה חוזר שבע שנים זה חוזר כל מבריאת העולם ועד הגאולה. לכן כל שנת שמיטה העולם, הכוונה העולם זה נשמות ישראל, זה התיקונים הרוחניים, עולים למדרגה חדשה. אומר רבי נתן, לעלות למדרגה חדשה אתה חייב לעבור דרך השביעית, דרך המושג הזה שנקרא הפקר ברוחניות. עכשיו קצת נתבונן מה כוונת הדברים. כאשר אנחנו חיים פה בעולם הזה, וברוך השם גם משתדלים, כל אחד בדרך שלו משתדל בסך הכל לעשות דברים טובים וללכת בדרך טובה ונכונה. ואז באופן טבעי, והתורה אדרבה, התורה מצווה לנו את הדבר הזה. התורה אומרת לא לתוהו ברע, לשבת יצרה. התורה אומרת לנו, בין היתר גם תבנה את העולם. מה זה לבנות את העולם? לבנות את העולם זה להקים משפחה, שאדם ידאג לפרנסה, שאדם ידאג לחברה שלו. אתה גר בעיר, אז אתה צריך גם לדאוג לענייני העיר. להקים בה את כל הצרכים של העיר, אם זה מוסדות לימוד, אם זה... זה לא שבאופן אישי אדם צריך לעשות את זה, אבל יש אחריות על כל אחד להשתתף בעשייה הזאת, כי הקדוש ברוך הוא בעצם רוצה שאנחנו נבנה בין היתר חברה מתוקנת. וחברה מתוקנת, זאת אומרת שבעצם יש דברים לעשות. לכן כל אחד מאיתנו צריך שיהיה לו בית, צריך שיהיה לו פרנסה, אחר כך יש ילדים, אז הילדים צריכים לדאוג איפה הם ילמדו, וכן הלאה, צריך בית כנסת, צריך מקוואות, וכן, כל מה שאנחנו צריכים. כשאנחנו
פועלים בזה, וזה דרך החיים שלנו, אז באופן טבעי האדם מתחבר ומתקשר עם המציאות שבה הוא נמצא. ואנחנו לא יודעים את זה, לא תמיד אנחנו שמים לב לזה, אבל צריך לדעת, האדם יש לו הרבה מאוד ביטחון מהדברים שיש לו. זה שלאדם יש בית, משפחה, חברים, ידידים, פרנסה, עבודה וכן הלאה, כל המסגרת הזאת נותנת לאדם הרבה מאוד ביטחון בנפש. לפעמים קורה משהו, אז אנחנו לא שאנחנו מודעים לזה, אבל אפילו לא בצורה מודעת. אפילו לא בצורה מודעת. עצם העובדה שיש בית, זה כבר מאוד מרגיע אותנו. בסדר, עכשיו יש פה איזה בעיה, אני מתמודד עם איזה בעיה, אבל אני יודע, יש לי לאן לחזור. יש לי משהו שיגן עליי, משהו שיש בתוך הבעיה, הבעיה בבית, אז המסגרת של העבודה. בסך הכל, המסגרות של החיים שלנו, הם מקנים לנו תחושה של ביטחון. אנחנו לא חיים במדבר, אנחנו לא חיים באיזה חלל פנוי. כל קשר שיש לאדם עם מישהו, אם זה בני משפחה, אם זה חברים, ידידים בעבודה, זה נותן לנו תחושה טובה, זה מרגיע אותנו, זה נותן לנו איזו תחושה של ביטחון. התחושה הזאת היא הכרח המציאות שהיא תהיה. זה חייב להיות. ככה הנפש האדם, ככה הנפש האדם בנויה, בצורה כזאת שיהיה לנו ביטחון מהדברים. אבל עם כל זה שזה הכרח המציאות, ועם כל זה שזה גם נעשה ונבנה, בסך הכל בדברים טובים, התורה מצווה עלינו לבנות בית, לשאת אישה, לבנות בית, לדאוג לילדים וכן הלאה. זה הציווי של התורה, אנחנו לא עושים פה דבר נגד התורה. אדרבה, אנחנו עושים את רצון השם. אבל עם כל זה, יש חסרון מסוים בכל המהלך הזה. מה החסרון? החסרון הוא שזה נותן לנו ביטחון. מצד אחד, מה רע בביטחון? הפוך, דבר טוב שיש ביטחון. נכון שזה דבר טוב שיש ביטחון, אבל הביטחון הזה במדרגה קצת יותר גבוהה, קצת יותר רוחנית, הוא גם מהווה ונהיה לחיסרון. איזה חיסרון? חיסרון במה? ברגע שלנו יש את הכל, או פחות או יותר, את הכל, זה נותן לנו את הביטחון, זה מסתיר לנו את הביטחון בקדוש ברוך הוא. מדוע? כי ברגע שהאדם יש לו דברים פה בעולם הזה שהוא בוטח בהם, והוא סומך וסומך בדעתו על זה, באופן טבעי הוא פחות מרגיש צורך לסמוך על הקדוש ברוך הוא. כשאדם אין לו מה לאכול בבית, אז אם יש לו אמונה, אז הוא יתפלל, טוב טוב לקדוש ברוך הוא, שימלא את חסרונותיו. אבל אם אדם יש לו כל חודש, ברוך השם, משכורת קבועה, $5,000, פעם בשנה עושים מאזן של החברה, נותנים לו עוד איזה $30,000-$40,000, זה, בן אדם כזה, יהיה לו מאוד מאוד קשה לבקש מהקדוש ברוך הוא מעומק הלב, תביא לי את הפרנסה שלי. לפרט אם זה כבר 20 שנה הדבר הזה, אז מה אני צריך לבקש מהשם? הכל בסדר. אין פה שום בעיה. וזה גורם, במקום מסוים, זה גורם לחסרון, התקשרות בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. זה איזשהו מסך, זה עושה איזשהו מסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן בליקוטי הלכות, כשבאמת אין בזה עבירה חלילה, זה הכל תורה, זה הכל מצווה וזה כל דרך השם, אבל מדי פעם בפעם צריך לתקן את דרך השם. מה זה לתקן את דרך השם? להגיע למדרגה יותר גבוהה של התקשרות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא, של האמונה והביטחון שלנו בקדוש ברוך הוא יהיו במקום יותר גבוה. איך עוברים ממדרגה למדרגה? וזה הסוד של השביעית, שצריך לעבור למדרגה רוחנית יותר גבוהה, שמשביעית לשביעית אנחנו צריכים להגיע לאיזושהי בחינה של אמונה והתקשרות והתחברות עם הקדוש ברוך הוא במקום יותר פנימי. איך אנחנו יכולים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא במקום יותר גבוה, במקום יותר פנימי, עם הכל בסדר? אבל ברוך השם, יש בית, יש עבודה, יש סדר לימודים, יש לי את החברים שלי, יש לי איזה בעיה, אני יודע תמיד למי לפנות, אני יכול לפנות, חברים שלי טובים, מקשיבים, בממון, אדרבה, אני עוזר לאחרים, צדקה, חסד אני עושה, הכל בסדר. איך האדם מהמצב הזה יגיע למקום של אמונה יותר גבוהה בקדוש ברוך הוא, של התחברות יותר גבוהה לקדוש ברוך הוא? אומר רבי נתן, זה הסוד של השנה השביעית. והשביעית תשמתנה, שבת שבתון לשם. מה זה שבת שבתון לשם? אומר רבי נתן, שדרכו של הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להעלות את האדם, הוא לוקח לו את הביטחונות שלו, לוקח את האחיזות שלו. מה שהיית כל כך רגיל לסמוך על זה, ולפתור בזה,
וזה לא חייב להיות בכל המציאות החיים, כי זה לא צריך, מספיק שבדבר אחד, שתיים, לקחו לנו את הביטחון, אנחנו עוברים כאלה ניסיונות, כאלה זעזועים פנימיים, אנחנו עוברים בתוכנו, שבלית ברירה, מה אנחנו עושים בלית ברירה? בלית ברירה אנחנו הולכים ומתחילים לצעוק לקדוש ברוך הוא. והצעקה הזאת, התפילה הזאת, הקדוש ברוך הוא מכריח אותנו להתחזק באמונה. וזה נקרא סוד ההפקר. להפקיר, שאנחנו לא יודעים לעשות את זה, הקדוש ברוך הוא עושה לנו את הדבר הזה, הוא מפקיר לנו איזושהי אחיזה, הוא לוקח מאיתנו איזה ביטחון מסוים שהיה לנו, זה יכול להיות, לפעמים לוקח מאדם את הפרנסה, לפעמים הוא עושה איזה זעזוע בתוך הבית, לפעמים הוא עושה זעזוע בתוך האדם עצמו, פתאום האדם לא יודע איפה הוא נמצא, מתחיל להגיד שזה פחדים, כל מיני תופעות נפשיות מאוד לא נעימות עוברות עליו, אבל היסוד והעיקרון של זה, שאיזושהי אחיזה וביטחון שהיה לקדוש ברוך, לאדם פה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא לקח את זה מהאדם. למה? כדי להביא אותנו לחלל פנוי. מה זה חלל פנוי? חלל פנוי, אין לי את הביטחון. מה שכל כך הרבה שנים אני מורגל בו, אני כל כך רגיל לדבר הזה, ואני כל כך סומך עליו. ואני לא יודע מה קרה לבעל הבית שלי. פתאום המפעל שלי היה אחד המפעלים הכי מצליחים בכל אירופה, ופתאום אין עבודה, מתחילים לדבר על פיתורים, יכול להיות שמחר אותי יפטרו, יפטרו אותי מחר, מה יהיה? הרי לפני שהם מתחילים לפטר, כבר האדם מרגיש חרדות ופחדים. מה החרדות והפחדים? מה השורש של החרדות והפחדים? השורש שלהם זה שלוקחים מאיתנו את הביטחון שהיינו רגילים אליו, לקחו מאיתנו איזו אחיזה, האדם נכנס לפחד מאוד גדול, וזה נקרא הסוד השנה השביעית. הסוד של השנה השביעית זה שלוקחים מהאדם את האחיזה, את הביטחון שיש לו בדברים שהוא רגיל אליהם, ואז יש שתי אפשרויות. זה נקרא, כל העולם כולו גשר צר מאוד. גשר, יש לו שתי צדדים. יש לו ימינה, יש לו שמאלה. אנחנו צריכים תמיד ללכת, לעבור את התאום הזה בשלום. מה זה המעבר בשלום? האדם יכול להיכנס למצבים נפשיים מאוד מאוד לא טובים, מזה שלקחו לו את הביטחונות. הוא יכול להגיע לפחדים, הוא יכול להגיע לחרדות, הוא יכול להגיע לדיכאונות. לכן היום יש עבור, לפני הגאולה לוקחים הרבה את זה, עכשיו עושים הרבה תיקונים של שנה השביעית. לכן הרבה הולכים לפסיכולוגים. מי שרוצה הרבה עבודה, מי שרוצה לעבוד מעלות השחר עד צאת הכוכבים, שילך ללמוד פסיכולוגיה. היום כמעט כל העולם צריכים פסיכולוגים. כולם עוברים מצבים מאוד מאוד לא נעימים בנפש. אבל, אומר רבי נתן, זה הניסיון של האדם. מה הניסיון של האדם? האם אני שוקע חלילה בתוך הדיכאונות, בתוך החרדות, בתוך המצבים הנפשיים הלא נעימים, או שאני לוקח את הדבר הזה בדיוק לכיוון ההפוך? מה זה הכיוון ההפוך? אני רץ לשדה. רץ לשדה, ובמקום להיחלש מהמצב הזה, אני מתחזק. מה ההתחזקות? איך אדם יכול במצבים כאלה להתחזק? התחזקות יכולה להיות רק בדרך אחת. זה נקרא חבל אמונה. מה זה חבל אמונה? יעקב חבל נחלתו. מה זה יעקב חבל נחלתו? לתפוס, יש חבל. בעולם יש חבל. הוא כל פעם מתנדנד. כל פעם שאדם בשביעית, הוא צריך לחפש איפה החבל הזה מתנדנד. לתפוס אותו. החבל הזה זה נקרא האמונה, ולהתחזק מאוד, להגיד לקדוש ברוך הוא, אני לא יודע מחר מה אני עושה. אין לי מושג איך אתה הולך לברוא את היום מחר. היום אני רואה, הכל לא הולך לי, הכל חושך, הכל הפקר, לא הולך לי שום דבר, אין לי שום ביטחון, אני לא יודע מה הולך להיות מחר. אבל אני מתחזק בזה ושאני אומר, אני לא בורא את העולם, אני לא צריך לברוא את יום מחר. אתה בורא העולם, אתה תברא, אז אני בוטח בך שאתה תברא יום חדש לטובה. ואז האדם תופס את החבל של האמונה בכל הכוח, והמצב הזה של הקושי שאנחנו מתמודדים, הוא מביא אותנו למדרגת אמונה חדשה. מדוע? כי כל עוד הכל בסדר, והכל על מי מנוחות, אדם לא יכול להגיע למדרגת אמונה חדשה. כדי להגיע למדרגת אמונה חדשה, חייב לעבור דרך שנת שביעית. מה זה התיקון של שנת שביעית? הפקר. שלוקחים מהאדם, את האחיזה שלו, את הביטחון שלו, ואז המצב הזה מכריח אותו מצד הנפש, מכריח אותו להתחיל לצעוק ולהתחזק באמונה הרבה הרבה יותר חזק ממה שהוא רגיל. המציאות הכריחה אותו. וזה הסוד של תיקון שביעית. ואחר כך, אומר רבי נתן, בזה אדם חוזר מקבל הערה של המציאות שהייתה לפני בריאת העולם. מה הכוונה? מה הייתה המציאות לפני בריאת העולם?
אומרים תלמידי רבנו הארי הקדוש, שלפני בריאת העולם, כל נשמה יהודית לא היה חסר לה שום דבר. היה לה את השלמות הכי גדולה שיכולה להיות. מי נתן את השלמות הזאת לכל נשמה? הפרנסה, מה? הבעל הבית, המפעל, העבודה, מה נתן לנו את השלמות הזאת? לפני בריאת העולם לא היה מה שייתן לנו את השלמות, לא היה שום דבר, לא היה לנו עולם שייתן לנו את האחיזה שלנו. אז מי נתן לנו את השלמות שלנו? אין עוד מלבדו. רק הוא, אחד יחיד ומיוחד, נתן לנו את הכל. מצד הקשר איתו לא היה חסר שום דבר. מה זה בריאת העולם? לברוא עלמה, לברוא מסכים בינינו לבינו, שהעבודה שלנו פה זה לחזור להתחבר איתו, מתוך המסכים ומתוך העלמה. וזה, כשאנחנו פה יש לנו אחיזה בעולם הזה וביטחון בעולם הזה, זה המסך, זה המסך בינינו לבינו. בשנת שביעית אנחנו מוכרחים להתאמץ ולהתחזק מאוד בניסיון של האמונה, ולתפוס את החבל של האמונה, זה צעקה, תפילה, התבודדות, התקשרות עם הצדיקים האמיתיים, עם חברים שאפשר לדבר איתם דיבורים של אמונה, וכל זה לחזק בתוך הנפש שלנו את העניין של האמונה. ומכיוון שאנחנו, בגלל המציאות הזאת, עולים למדרגה חדשה של אמונה מכורך המציאות, על ידי זה זוכים לקבל הערה ממה שהיה לפני בריאת העולם, מההתחברות השלמה שבין הנשמות לקדוש ברוך הוא. אנחנו ממשיכים את זה עכשיו פה, לתוך המציאות של העולם הזה.